רבי יצחק מבורקי סבל בימי נעוריו עוגמת נפש מאשתו. וואי וואי וואי, ציערה אותו מאוד. הוא סבל ושתק. כשראה אחר כך שגם המשרתים שלו מצטערים ומתענים ממנה, די, כבר לא יכול להשית עצות בנפשו. מה? מילא אני סובל ממנה, אז אני יכול לשתוק, אבל אם היא מענה ומצערת את המשרתים שלי, זה כבר הגיע הזמן שאני צריך להתקוטט איתה. מה זה לצער את האנשים? מה זה? אבל הוא אמר, לפני שאני מחליט לנקוט באמצעים, אני אלך לשאול את הרב שלי. מי זה הרב שלו? רבי דוד מללוב, זכר צדיק לברכה. שמע את דבריו ואמר לו, מה תאמר לי? אמור לעצמך. לא הבין, מה פירוש הדברים? מה תאמר לי? אמור לעצמך. עד שהוא מצא לאחר זמן שרבי ישראל בעל שם טוב כתב, אם אדם פוגם בבחינת מעשה, עשה מעשה אבל עשה פגם במעשה, אם אדם פוגם בבחינת מעשה נגרם לו צער מבהמה והעבדים שלו, אם הוא פוגם בדיבור יש לו צער מאשתו ושאר בני אדם שמצערים אותו בכללות ובדברים, ואם הוא פוגם במחשבה יש לו צער מהבנים שלו, ואם אדם זוכה ומתקן את אלה השלוש בחינות מחשבה, דיבור ומעשה, התהפכו כולם לטובה. העבדים, המשרתים, ואשתו, והבנים, וכולם יהיו איתו סבבה. ואז הוא הבין מה שאמר לו רבי דוד מללוב, שהכל תלוי בו בעצמו. אמור לעצמך. תבדוק. במה אתה פגום? במעשים, בדיבורים או במחשבות? אז השם מעורר את הבן אדם על ידי ששונח לו תזכורות, או מהמשרתים, או מהאישה, או מהילדים. זאת אומרת, אנחנו חוזרים על היסוד, אין הדבר תלוי אלא בי. גם ההתנהגות של העבדים שלך, גם הבהמות שלך, גם האישה, גם הילדים שלך, זה הכל תלוי בך. ככל שההתנהגות קשה באה ממקום קרוב יותר לאדם, ככה צער גדול יותר. וזה תלוי בו, או במחשבתו, או בדיבורו, או במעשיו. אז יש לנו נוסחת קסם, איך אנחנו משנים את הסביבה סביבנו. איך? אנחנו משתנים, והסביבה תשתנה בהתאם.